שלום לכולם, כשאני עולה לבמה, תמיד מלווה אותי שיר. שלומי וסתם, סתם ושלומי, אין כמוך, אין כמוני. שלום לכולם, קוראים לי שלומי. בשם המלא שלי, אני שלומי לניאדו. גר בעיר הקודש, רמת השרון. מתפלל בבית חבד אצל הרב בוטמן. שלום לכולם, אני מאחל לנו חודש שמח, חודש טוב. אנחנו תמוז ואחר כך אב, זה ימים מאוד מאוד משמעותיים. ואתם הולכים לעשות משהו גדול, ענק, משהו שעוד ידברו עליו שנים רבות. יהדודס, איזה רעיון גאוני. לבוא אל הילדים בעם ישראל וביחד איתם לחוות את העולם היהודי. במשחק, בשירה, בשיעור ובעיקר בהקשבה. אני רוצה לפנות רגע למחשבה שלכם. הרי כשאנחנו נדרשים למשימה, תמיד מגיע איזשהו פחד פנימי כזה. מה אני צריך לעשות? מה יהיה? יקשיבו לי? לא יקשיבו לי? אני אהיה מעניין? אני אהיה משעמם? זה יהיה ארוך? זה יהיה קצר? רגע. לא לערב מחשבות זרות. נפגשתי עם הצוות המוביל שלכם, שלושה חסידים אמיתיים, חזקים, עוצמתיים, שפועלים מהלב אל הלב, מהלב שלכם, אתם החסידים, אל הלב של ילדי ישראל שכל כך זקוקים לכם. אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה לא כל כך פשוטה. אתם הרי יודעים שכשיוצאים לרחוב זה כמו, להבדיל, ג'ונגל. חיות טורפות מכל הצדדים, עצים ענקיים, קוקוסים נופלים, הרחובות מאוד מסוכנים, שלטי החוצות, הפרסומות, ואפילו שאני מגיע מעולם הטלוויזיה, ויש לי תוכנית יומית בטלוויזיה, אני אומר לכם, הטלוויזיה מסוכנת. הילדים האלה מאוד מבולבלים, חלקם מחזיקים ביד את המכשיר הזה, שיכול להיות מכשיר נפלא, אבל רובנו משתמשים בו לדברים פחות נכונים. באים מבתים של הורים שהם מאוד מאוד עסוקים, הורים שעובדים שעות. ומה קורה לילד הזה? אין מי שיקשיב לו, אין מי שידבר איתו, אין מי שיהיה שם בשבילו ויאמר לו, רגע, אתה חשוב לי, אתה אחי ממש, אני דואג לך, אוהב אותך, רוצה להקשיב לך, רוצה לספר לך, ורוצה שאתה תספר לי. הפעולה שאתם הולכים לעשות היא הרבה יותר חשובה מכפי שאתם מדמיינים. זה לא רק לבוא ולהעביר חוג, זה הולך להיות נחמד, איך אומרים ברחוב? כיף, סבבה, יא, וואו, רגע, זה הרבה יותר מזה. זה ממש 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 להיכנס לתוך הנשמה של הילד, להראות לו כמה הוא חשוב, כמה הוא אהוב, כמה אתם שם בשבילו. זוהי אהבת אמת, זו באמת באמת אהבה. כשאנחנו מדברים ואהבת לרעך כמוך, אני שואל את עצמי, כאילו, מה הרעיון בפסוק הזה? אלא לרגע אחד, להיות שם במקום אותו ילד ולשאול את עצמכם מה הוא צריך. כשאתם מגיעים עכשיו למשימה, כל אחד מכם לעיר אחרת ברחבי הארץ, חישבו מה אתם מביאים איתכם. לא את החוברת שאתם תקבלו, לא את ההדרכה שתקבלו. מה אתם מביאים איתכם מעצמכם? מהלב שלכם, מהערכים שלכם, מהתורה שלמדתם, מהחינוך שהבאתם מהבית, מאהבת האדם שבכם. חישבו רגע, איך אתם נראים הכי טוב? כשאתם רציניים? כשאתם חושבים? כשאתם תמימים? או כשאתם מחייכים? הווה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. סבר פנים יפות זה כרטיס ביקור, זה בדיוק מה שהילד צריך. הוא רוצה סבר פנים יפות. הוא לא מחפש מורה, הוא לא מחפש מחנך, הוא לא מחפש הורה. הורה יש לו, מחנך יש לו, ואפילו רב יש לו. הוא מחפש חבר, קצת יותר בוגר. אחד כזה שהוא יכול להקשיב לו וללמוד ממנו. אז רגע אחד, כולנו, ננסה לעצום את העיניים ולחשוב. ראשי! רגע, התעוררתם? מצוין. אתם כל הזמן צריכים להיות ערניים. כשאתם פועלים עם ילדים, תחשבו איך אנחנו נראים ואיך אנחנו מפתיעים. זה שאתם מדברים הרבה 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 באיזשהו שלב, שוכחים על מה דיברתם. כשאתם מדברים אל הילדים, דברו אליהם בצורה שהם יוכלו להבין אתכם. יש מצווה לומר דבר הנשמע.
כי השם שיש מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. לכן אמרו דברים שאפשר להבין. דברו בנועם, דברו במושגים שאפשר למצוא להם מענה. איך קוראים לי? איך קוראים לכם? מאיפה באתי? מאיפה באתם אתם? יש לנו סיפור, יש לי סיפור לספר לכם. פעם אחת, לפני הרבה מאוד שנים, הייתה עיירה, היה כפו, היה קר, ובעיירה היה פריץ! רק שנייה, בואו תמחקו את כל מה שאמרתי. עזבו את העיירה, עזבו את הפריץ, דברו בשפה שמדברים היום. יש מקום יישוב קטן, ובתוכו יש איש אחד לא כל כך נחמד. האיש הזה לא רוצה לשתף פעולה. זה יותר קל להבין. היום זה לא מה שהיה פעם. היום אנחנו פתוחים להמון סרטים, שומעים דברים, קוראים עיתונים, רואים חוברות, מכירים את העולם. הפריץ של פעם הוא טוב למבוגרים. כשאנחנו מדברים עם ילדים, צריכים לדבר איתם במושגים שהם מבינים. במושגים שהם קליטים. מאוד חשוב. לפני כל פעילות שאתם עושים, חשבו אילו אביזרים יכולים לעזור לכם. למשל, אם אתם רוצים להסביר גדול וקטן, קחו תמר ותפוז. גדול, קטן. אם אתם רוצים לדבר על כמה מתוקה התורה, תתחילו מאיזשהו ממתק. תמיד לבוא מהמקום המוחשי אל המקום הלא מוחשי. לבוא ממשהו שאנחנו רואים ביום יום אל משהו שאנחנו צריכים להרגיש או לדמיין. אין לי דרך להסביר לכם מה זה לעבוד עם ילדים, אלא אם כן אתם בעצמכם לרגע תחזרו אחורה. הרי גם אתם ילדים, רק שהגיל שלכם גבוה. חשבו איך זה היה לפני 5 שנים, 6 שנים, לא כל כך רחוק. הרי כולנו אוהבים לשחק בכדור, אנחנו אוהבים לרדוף אחרי משהו, וכן, כשמחלקים ממתקים בשבת בבית הכנסת, או בחוג, או כשלומדים תהילים, כולנו מושיטים את היד ראשונים לקחת את הסוכריה. כולה סוכריה! סוכריה אחת, הרי בבית יש לנו כמה סוכריות שנרצה, אבל סוכריה הזו שמחלקים היא מתוקה במיוחד. כשאתם מדברים אל הילדים, תחשבו לרגע שאתם שם. איך הייתם רוצים שידברו אליכם? איך אתם הייתם רוצים שיביטו אליכם? איך אתם הייתם רוצים שיסקרנו אתכם? מאוד מאוד חשוב שתעשו את המשחק הזה עם עצמכם. אם יש לכם טלפון חכם, או למישהו אחר יש מצלמה, או איזושהי דרך שאפשר לצלם, תצלמו את עצמכם 5 דקות, כפי שאני מדבר איתכם עכשיו. תפעילו את המצלמה ותראו איך אתם נראים. איך אתם רוצים להיראות? אתם רוצים להיראות חסידים, כפי שחסידים נראים, עם חולצה לבנה, ג'קט שחור, דגל משיח וכובע? מצוין. אבל אולי בחלק מהפעילות אפשר להחליף את הכובע לכובע מצחייה. רק לרגע, כדי לשחק. אולי אפשר להוריד את הג'קט, לשים אותו שנייה בצד, להסביר משהו ושוב להחזיר את הג'קט. רק שנייה. יש לכם ג'קט? או איך אומרים בעברית? מקטורן? יש כיסים. תוציאו מכל כיס משהו אחר. תהיו מעניינים, תהיו מפתיעים, זכרו, יש שם ילדים, אותם ילדים שאתם הייתם לפני כמה שנים. איך אתם הייתם רוצים שיעניינו אתכם? מה עניין אתכם? מה דיבר אליכם? מה שווה את לבכם? מה היה הדבר שזכרתם עד היום? תשתמשו בדבר הזה. אנחנו נמצאים בעולם נפלא, עולם שיש בו הכל. ארץ ישראל היא ארץ טובה מאוד, וארץ טובה מאוד מאוד. יש ברוך השם שפע גדול של פירות וירקות, ואנחנו ברוך השם מודים לקדוש ברוך הוא על כל הטוב שנתן לנו. תכניסו את אהבת הארץ, תכניסו את אהבת הפרי, תכניסו את הכבוד לחי, לצומח, כן, גם לדומם, גם האבן יש לה משמעות. הרי לא ניתן לאף אחד מארץ אחרת לקחת אבן מאדמת ארץ ישראל, נכון? אפילו לא גרגיר. אז למה אנחנו לא אוהבים את האבן הזו? למה אנחנו לא אוהבים את החול, את האדמה שצעד עליה אברהם אבינו ודוד המלך וכל הנביאים ואבותינו? ומי שלא צעד על האדמה הזאת, ומי שנשאר בנחר וחלם בכל ליבו שהנה הנה משיח בא, והוא מגיע לארץ הקודש והוא הולך בארץ הזו והוא מריח את האוויר שהריח שלמה המלך החכם באדם. רגע, אתם המדריכים, כשאתם מדברים עם הילדים תשבו את ליבם באהבת הארץ. כשאתם מחלקים להם מים לשתייה, אל תמהרו לשמוע את הברכה. קודם כל תביטו במים, ותחשבו איך אתם מרגישים כשיש את י"ז בתמוז, או את ט' באב, או את צום גדליה, ואתם משתוקקים לשתות כוס מים.
מה ההרגשה הזאת בגרון? וכשהמים האלה, אתם אומרים, המים האלה מיד אני אשתה אותם, אומרים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל, הכל, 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 הכל נהיה בדברו. איזה טעם יש למים? כמה המים מתוקים? זה מה שאתם המדריכים צריכים לעשות. אתם צריכים ללמוד טוב טוב את החומר, כי יש פה צוות שהשקיע שעות וימים כדי לבנות פה חומר ברמה מאוד גבוהה. עברתי לחומר, התרשמתי מהחומר, אני חושב שהוא כתוב ממש טוב, ממש נפלא. זה החומר. אבל כחומר ביד היוצר, אתם צריכים לקחת את החומר, להכניס מהרגש שלכם, מהאמונה שלכם, מאהבת האדם שבכם, ולהעביר את המסרים האלה לילדים. אני מאחל לכל אחד ואחד מכם שתזכו בקיץ הזה לראות הרבה אלופים באהבת ישראל, ילדים שילכו לפי הדרכים שאתם תורו להם, לפי ההדרכה שקיבלתם, לפי הערכים שגדלתם עליהם, לפי תורת ישראל, לפי התורה שהרבי לימד אותנו, לאהוב כל יהודי ממש כגופו, ולהאמין בזה, להאמין בזה כפי שאני מאמין בזה. כשאתם מדברים על בית המקדש, על גאולה ועל משיח, אל תדברו על זה כאל סיסמאות גדולות. תראו את מה שאני רואה. תראו את בית המקדש עומד מולכם, רם ונישא. ביתי בתפילה יקרא לכל העמים, מכל העולם באים לירושלים, עומדים, מסתכלים ואומרים, וואו, מה זה הפלא הזה? תראו לילדים את הפלא. תראו להם את הניצוץ בעיניים שלכם. תגלו אהבה, תגלו חיבה, תראו חיוך. תראו את האהבה שכולנו כל כך זקוקים לה. ואני מאחל לכם שהשכר של המעשה הזה יזרז את הגאולה, ונזכה בקרוב ממש לראות את בית המקדש.